לחיים, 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 מוזיקה. ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור ימים על ימי מלך תוסיף שנות עד כמו דור ודור שעל נושכם נעשו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד הכבוד צלה זהו שעל נושכם נעשו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד הכבוד צלה ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה בעבור זיווג הגון מהרה ליעקב בן חנה, חזרה בתשובה והצלחה בעבודת השם לכל בני משפחת גליקמן ומשפחת יעקבי, לידה קלה והצלחה מרובה לאסטרש סש בת סגדו, עלייה רוחנית והצלחה בחינוך הילדים לאוהד בן מלכה. והערב יהיה גם לעילוי נשמת הוריי וחמים נוחתם עדן. בפרשת השבוע יש לנו מה ללמוד והרבה מאוד ללמוד. כתוב בדין של נזיר, כל ימי הזירו לאדוני על נפש מת לא יבוא, לאביו ולאמו, לאחיו ולאחותו לא יתמה, כי נזר אלוהיו על ראשו. אז מצינו בתורה שמדרגת הנזיר היא ברום המעלה, והוא נקרא קדוש כי נזר אלוהיו על ראשו. האבן עזרא מבאר, ודע כי כל בני אדם עבדי התאוות, תאוות עולם, והמלך באמת שיש לו נזר ועטרת מלכות בראשו
זה כל מי שהוא חופשי מן התאוות. אז מגדיר ומכליל האבן עזרא, שכל בני אדם הם עבדים של התאוות. התאוות מניעות אותם. מי זה מלך באמת? לא מי שבחרו בו עם, אלא מי זה שיש לו נזר ועטרת מלכות בראשו? מישהו חופשי מן התאוות. אז הוא מלך על כל עבריו. שום עבר לא יכול להטריד אותו, להטריח אותו. הוא מלך על כל העברים, זה מלך אמיתי. יש אנשים אומרים לך, אני לא יכול בלי סיגריות. אז הוא עבד לתאווה של סיגריה. יש אנשים אומרים לך, בלי מתוק, בלי שוקולד, בלי סוכריות. לא יכול, לא יכול, לא יכול. יש אנשים לא יכולים בלי פיצוחים. יש כאלה לא יכולים בלי כדורגל, כדורעגל. יש כאלה לא יכולים בלי ספורט, יש כאלה בלי זה, בלי זה. כל אחד יש לו תאוות אחרות. אבל כולם עבדים של התאוות. המלך היחידי בעולם זה מישהו חופשי מן התאוות. שום תאווה לא יכולה להטריד אותו, להטריח אותו, שום דבר. ועל מי זה נאמר בתורה? מי נקרא נזיר? שנזר אלוקיו על ראשו, זה שמקבל על עצמו נזירות 30 יום. 30 יום הוא לא שותה יין, הוא לא מסתפר, והוא לא נטמא למתים. זהו. צא ולמד. מה כבר לגבי מי שמקבל על עצמו נזירות לזמן ארוך יותר? אם 30 יום אתה עומד בנזירות שנדרת שלא לשתות יין ולא להסתפר 30 יום, יש אומרים גם לא לחפוף את השערות ולא להסתרק, למה שלא תתלוש שערה, ו לא להתאמה למתים, אפילו אם חלילה אבא ואמא מתים, לא נתמה למתים, כמו כהן גדול. אז אם זה נקרא נזיר ב-30 יום, מי שלוקח על עצמו נזירות לזמן ארוך יותר, מדי שזה מביא אותו למדרגה גבוהה ונשגבה. אבל לכאורה זה תמוע. הרי מצינו במשנה ש שמשון הלך אחר עיניו, ולפיכך נקרו הפלישתים את עיניו. אבשלום נתגאה בשערו, לפיכך נתלה בשערו. אז איך ייתכן שלא הועילה להם הנזירות להינצל מן החטא? הרי נזיר קדוש יאמר לו, והוא בן חורין אמרנו מן התאוות. אז איך הם נפלו אבשלום ושמשון? איך לא עזרה להם הנזירות? אלא יש לבאר על פי המדרש. בואו ראה, כל מי שמקדש עצמו מלמטה, מקדשין אותו מלמעלה. זה, לפי שהוא מזיר את עצמו מן היין, ונוהג בעצמו צער לא לגלח את השיער כדי לשמור את עצמו מן העבירה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שערי הוא חשוב לפני ככהן גדול, ומה כהן גדול אסור לתמה לכל המתים, אף הנזיר אסור לו לתמה לכל המתים. ומה בכהן גדול כתוב? כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אף בנזיר הוא אומר, כי נזר אלוהיו על ראשו. זאת אומרת, אדם הגיע למדרגה תוך 30 יום של כהן גדול. אז בואו ראו כמה מצוות מעטרות את ישראל.
הלא גידול שיער זה ניבול לאדם. הוא מתנבל בזה. למה? כמו שאמרנו, שהוא לא חופף ראשו ולא סורק, שלא ישור שערו. ולפי שהוא מגדל אותו לשם שמיים, קרא לו הכתוב עטרה לראשו. כי נזר אלוהיו על ראשו. לכאורה, מה הגדולה הזו? הרי זה קל לבצע את הדבר הזה. הלא סתם נזירות זה 30 יום. וכי קשה לפרוש למשך 30 יום משתיית יין, מתגלחת בתומת מתים? אלא פשוט וברור שהעיקר בנזירות זה לא המעשים החיצוניים. אלא הפנימיות, כמו שאומר המדרש, לשמור את עצמו מן העבירה, זאת תכלית הנזירות. שהרי ישנם הרבה ששותים יין, יש הרבה שאינם שותים יין, כמו הערבים. ערבים אסור להם לשתות יין. בכל זאת אומרת הגמרא בקידוש ממתת, 10 קבין זנות ירדו לעולם, 9 נטלו ערוויה. מתוך 10 קבין שירדו זנות לעולם, 90% לקחו ערבים. וזה עוד בלי יין. אז זאת אומרת שהיין כשל עצמו, נכון שהוא מפתה את האנשים לעשות עבירות. כשאדם שותה, אז הראש לא במקום, הוא עושה עבירות. כמו סוטה בקלקולה. אבל זה כשאדם לא שותה יין בשביל לשמר מהעבירה. אבל אם הוא שותה יין בגלל שהוא חושב שככה אמר לו מוחמד, זה לא משנה אותו בכלום. הראיה מה שאמרו חכמים. ומה שהם נמנעים משתיית יין, זה לא מועיל להם כלום. כי עיקר המעלה של המתנזר מן היין, היא כדי לשמור את עצמו מן העבירה. ואם זה חסר להם, אז הם שקועים בתאוותם. הם לא פתרו את הבעיה של התאווה. אז לא שותים יין, זה בשביל לשמר מעבירה. אבל אם אין את הכוונה לשמר מעבירה, אז גם מה שלא שותים יין לא מועיל, כי נשארו עם התאווה. לפי זה מתבהר מאמר המדרש. דבר אל בני ישראל, איש או אישה כי יפלי לנדור נדר. דבר אל בני ישראל, אומר הפסוק, ישראל נודרים נזירות, ואין הגויים נודרים נזירות. אף על פי שנדרים ונדבות מקבלים מן הגויים, אבל היות ונזירות זה תלוי בעיקר בפנימיות, כדי לשמור את עצמו מן העבירה, זה לא שייך בגויים. כמו שמצינו, 5 דברים ציווה כנען את בניו. תשמעו, זה צבא. הגמרא בפסחים קוף י' ג'. מה הוא ציווה אותם? אהבו זה את זה. אהבו את הגזל, אהבו את הזימה, שנאו את אדוניכם, ואל תדברו אמת. שמעתם? איזה צבא קדוש עליון. זאת אומרת, זה כמו הערבים עכשיו שהם עושים כל מיני הודנה וכל מיני דברים כאלה, כל מיני חרטות. מה זה הודנה? הם אומרים שלפי הדת שלהם מותר לשקר בשביל להשיג את המטרות. אתה יכול לחתום הסכם עם הישראלים, תגיד להם הודנה, ואחר כך תתעצם ותתקוף אותם שלא יהיו מוכנים. מותר להם לחרט חופשי, זה האמת. זה האמת. אצלהם השקר זה אמת. אז את אומרת, זה ממשיך עוד מכנען, זה לא הפסיק. לכן,
אין נזירות בגויים. גם הנזירים והנזירות שלהם, במושג נזיר ונזירה שם בכנסיות, זה חרטה. עכשיו הפאפה הוציא הוראה לא לקבל כמרים שיש להם נטיות חדגוניות. עד עכשיו הם היו מלוכלכים בדבר הזה מאוד מאוד, נהיה בושה לכנסייה. אז הוא אמר להם לא לקבל כאלה יותר. הוא לא הולך עם כל הצבעים שמפרסמים עכשיו. הוא לא שייך למדינת תל אביב. אז זאת אומרת, מובן מאליו, כי לאנשים כאלה לא שייך שהם יוכלו לשמור את עצמם מן העבירה. וכיוון שכל עניין הנזירות אינו אלא כדי לשמר מן העבירה, נמצא שאין הנזירות מעלה כשלעצמה, רק המטרה של הנזירות והתכלית של הנזירות, שזה לשמר מעבירה, זוהי המעלה. זאת אומרת, מעלת הנזיר היא לא בעצם השמירה, אלא בעצם התכלית והכוונה למה אתה נזיר. אם יש לך את התכלית והיא לשמר מעבירה, קדוש יאמר לו. אבל אם זה רק פוזה, יכול להיות שאתה עושה את זה בשביל גאווה, שיגידו שאתה נזיר. יחשבו אותך כמו כהן גדול. אז לכן, כך אנו מוצאים בספורנו, להזיר לאדוני, להפריש עצמו מכל אלה, למען יהיה כולו לאדוני. זאת אומרת, כל עניין הנזירות זה רק לכבוד השם, שלא להיכשל בשום עוון. וזה מה שדיברנו, שכל כולה של הנזירות היא אמצעי להיות עובד השם. כיצד? להינזר מיין, מיופי וכדומה. לפי זה, אם אין הנזיר מקבל על עצמו מראש להגיע לתכלית הזו, ואינו מקבל עליו מלכתחילה מטרה זאת, אין שום ביטחון שהנזירות תשפיע עליו. לכן, אצל שמשון ואב שלום, שלא מצינו שהם קיבלו עליהם את הנזירות ברצון להיות עובד השם, או כדי לשמור את עצמם מן העבירה, לכן לא יכלה הנזירות להשפיע על מעלתם ולהציל אותם בשעת המבחן. לכן נתלה בשערו אבשלום, ולכן שמשון נקרו את עיניו, כיוון שהוא הלך אחרי מראה עיניו, כי ישרה בעיניו. אמר שמעון הצדיק, מימי לא אכלתי אשם נזיר תמה אלא אחד. פעם אחת בא אדם אחד נזיר מן הדרום. את המעשה אמרנו אתמול בהרחבה בהרצאה, תיקחו אותו משם. מי שמכיר מכיר, אבל בשביל לא להטריח, אז אני אומר לכם בקצרה, היה נער אחד מן הדרום שהלך למעיין וראה את הבבואה שלו וראה שהוא יפה, הוא היה קבוצותיו טלטלים, יפה תואר, והוא אמר שיצר הרע רוצה לטרוד אותו מן העולם, והוא אמר נשבע העבודה, נשבע בעבודת בית המקדש, שהוא יוריד את השערות לשם שמיים לאחר שהוא יהיה נזיר במשך חודש ימים. למה? שלא יתפתח אחר יצרו. בקיצור, מה שאמר אבן עזרא, שהוא יהיה בן חורין מן התאוות, שלא יתאווה ולא יתגאה ויעשה עבירות עם הגוף היפה שלו. אז שמעון הצדיק אמר שמימיו הוא לא אכל אשם נזיר תמה אלא אחד. של מי? של הנער הזה שהגיע אליו. פרש הרן רבנו ניסים, מה זה אמר? הנער ביקש לטורדני מן העולם, יצר הרע רצה להטריד אותו מן העולם. למה? שילך אחר יופיו והתפתל לעשות עבירות. אומר, ביקש לטורדני מן העולם ללך אחרי מראה עיניי.
זוהי גדולתו של הנזיר מן הדרום, שהשכיל להבין ולהרגיש תכף ומיד, שללכת אחרי מראה עיניים, זה כבר נראה, נקרא להתרד מן העולם, להפסיד את העולם הבא. ממש כמו הבחינה שנאמר בצדיקים, שיצר הרע נדמה להם כהר. וכמו שמבאר בספר מדרגת האדם, הסבא מנובהרדוק, אמר לו שמעון הצדיק, עליך כתוב אומר, איש כי יפלי לנדור נדר נזיר, להזיר לאדוני. על זה אומר אבן עזרא שזה פלא, פלא שאדם מקבל על נזירות, שאדם מתרחק מן התאוות, אפילו לחודש, זה פלא. היינו כי הוא מילא וקיים את התכלית והמטרה של הנזירות, לשמור עצמו מן העבירה, לעשות גדרים ולהזכיר לעצמו את יום המיטה. כמו שאמר הנזיר, אמר לעצמו לבבואה שלו, הוא אומר, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך, במישהו עתיד להיות רימה ותולעה? זה דוגמה של נזיר אמיתי. זה מה שאמר אבן עזרא. המלך באמת זה מישהו חופשי מן התאוות. בלשון, איש או אישה כי יפלי לשון פליאה. וזהו פירוש הכתוב. ואתם, דובר עליכם פה בעפולה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כי באופן כזה יכול כל אדם להיות מלך. כי כל ישראל בני מלכים הם. איך תהיה מלך? אם תנזר מן התאוות. אם תנזר אתה מלך. כך פסק אבן עזרא, זהו המלך האמיתי. וזה כוונת המדרש. ולפי שהוא מגדלו לשם שמיים, קראו הכתוב עטרה לראשו. אם הוא מגדל את השערות של הראש לשם שמיים, הרי זה עטרה לראשו, ועליו נאמר כי נזר אלוהיו על ראשו. כי אם כוונתו היא לשם שמיים, לשמור עצמו מן העבירה, הכוונה הזו עושה אותו למלך, מאחר שהוא משתחרר מן העבדות לתאוות, ובוודאי שזה יופי שאין כמוה, כמוהו. זה יופי רוחני אמיתי. אבל מצינו שהנזיר נקרא קדוש, ואף על פי כן הוא נקרא חוטא. איך זה? על שציער עצמו מן היין. זאת אומרת, הוא הפסיק לשתות יין במשך חודש, הוא מצער את עצמו, נקרא חוטא. פסוק אחד קורא לו קדוש, והאחר קורא לו חוטא. מה הולך פה? זה אותה תורה. אלא מובא בחכמים זיכרונם לברכה כך. עד שאדם מתפלל שיכנס תורה לתוך גופו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו. לפני שאתה מתחיל להתפלל שהתורה תיכנס אליך, אתה צריך להתפלל שלא ייכנס לגוף שלך מעדנים. כך מובא בתנא דבי אליהו רבה כ"ו ובתוספות כתובות כ"ד. מצד שני, כתוב שעתיד אדם ליתן דין וחשבון על כל מה שראתה עינו ולא אכל ממנו. זה ירושלמי בסוף קידושי. זאת אומרת, אחד אומר, אני לא אוהב קיבי. יש לזה טעם כזה חמצמץ מריר בסוף, לא אוהב. הוא לא אוכל. אם בן אדם ראה דבר בעינו ולא אכל ממנו, עתיד ליתן את הדין. למה צריך להודות לשם על כל דבר שברא בעולמו? רבי נשבע שלא נהנה מהעולם אפילו באצבע קטנה. זאת אומרת, הוא היה עשיר אדיר, רבנו הקדוש,
והגמרא בכתובות קוף ד' אומרת שהוא לא נהנה מן העולם אפילו באצבע קטנה. ומצד אחר כתוב כל היושב בתענית נקרא חוטה. גמרא בתענית י' א', לא הבנתי, אז מה קורה פה? מצד אחד זה לא אוכל בכלל וזה מצוין וקדוש, מצד שני יושב בתענית זה נקרא חוטה. עוד דוגמה, סעוד התח שאין עתך ממנה משוח ידך ממנה. גמרא בגיטין עין, אם אתה נהנה מאיזה סעודה אז לקראת הסוף תמשוך את היד ממנה, ואם אתה שני ביסים אחרונים לא אוכל זה נחשב כאילו תענית יום שלם. אבל אחר כך כתוב בברכות למדהי, בארץ נתנה לבני האדם לאחר ברכה. מה הולך פה? אלא ישנן שתי מדרגות. מי שקרוב להיכשל בתאוות, התאוות גורמות לו להיכשל, צריך לרחק את ההנאות של העולם הזה. יש אנשים הולכים למסעדות, הולכים למועדונים, הולכים לכל מיני מקומות מפוקפקים לאכול ולשתות וכו'. זה אנשים שהתאוות מביאות אותם לידי מכשולות ועבירות גדולות. אלה צריכים להרחיק עצמם מהנאות עולם הזה. ואפילו רבנו הקדוש חשש מזה עד שלא נהנה מן העולם הזה אפילו באצבע קטנה. אם רבנו הקדוש חשש, קדוש הוא היה, קדוש, והוא חשש התאוות, לא תאוות חס שלום למבזות, אלא תאוות מתאווה לאכול. היום קוראים לזה תאבון, יש לו תאבון. תאבון זה מלשון תאווה, הוא תאב לדבר. אז זה אדם שמרגיש שהתאוות מביאות אותו לידי מכשול, צריך להיזהר מאוד ולהתרחק מהם. אבל מי שכבר זכה להרחיק את עצמו מן התאוות, עליו נאמר, לא לגמרי, תתקרב קצת, תתקרב קצת, תתקרב קצת. למה? בשביל מה? כדי שירגיש הודאה אל השם יתברך על ההנאה שנתן לו. זאת אומרת, אדם שרואה דבר שהשם ברא בעולמו ולא נהנה ממנו, הוא עתיד לתן את הדין. הקדוש ברוך הוא ברא לך כל כך הרבה דברים לך. אם אמא תכין לך הרבה מאכלים, תגיד לזה אני לא אוהב, זה לא רבה לי, זה... היא תעלב, היא תפגע, היא הכינה, היא תרחה. בורא עולם ברא לך עצים מיוחדים עם פירות מיוחדים מכל הצבעים, כל הסוגים, הוא רוצה שתהנה. לא יותר מדי שזה יביא אותך למכשול. זה עושה את זה כל כך טעים, מתוק, חמצמץ, כל... למה? שתודה לו על מה שברא בעולם, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו, תודה לו. ובכוזרי כתוב שמי שגדול ושלם יותר ברוחניות הוא נהנה יותר מטעם האכילה. מה טעם הדבר? כי דווקא הוא הראוי לזה, כי הוא מסוגל להעמיק יותר בברכתו. יש אנשים שאוכלים בשביל לברך ויש מברכים בשביל לאכול. שאלה מי אתה? אז אדם שאוכל בשביל לברך, לא בשביל שהוא רוצה לאכול, רוצה לברך את השם, הוא רוצה להגיד ברכה, השם ברא לו את זה, הוא רוצה לשמח את השם, להנות את השם, הנה אני מודה לך, ברכות הנהנין, אני נהנה, אני מברך על ההנאה. זה מי שיותר שלם בעבודת השם, הוא ראוי יותר, כי הוא נהנה מטעם האכילה, והוא מסוגל להעמיק בברכה. לא כמו אלה שאומרים, אלה שלוקחים את הפרי ולאט לאט, ברוך אתה אמוני, חושב אדון הכל היה הווה ויהיה,
אלוקנו, תקיף בעלי יכולת וכל כולם, מלך העולם, בורא פרי העץ. עכשיו הוא נותן ביס. איזה תענוג זה. השם שמח ואתה שמח. זה מה שהשם רוצה. הרשז מקלם, זיכרונו לברכה, כתב בשם אביו, שהעולם הזה הוא מלון יקר מאוד, כי לפעמים עבור מה שאכל כאן, משלם בעולם הבא שלו ממש שהוא נצחיות. יש בזה כמה מובנים. מובן אחד, זה למה העולם הזה הוא מלון מאוד יקר. אתם חשבתם שהעולם הזה מלון מאוד יקר? אתם לכאורה חיים בעולם בחינם. באתם בחינם, אתם הולכים בחינם. מה עלה לכם? הוא אומר שהעולם הזה מלון יקר מאוד. מה זה יקר מאוד? תקשיבו. נגיד, אתה נכנס למלון הכי יקר שיש בעולם, ושם זה לא 5 כוכבים, זה למעלה ולמעלה. אתם יודעים, יש כוכבים קטנים, יש בינונים, יש גדולים, תלוי איזה כוכב. ונכנסת למלון, אתה נכנס שם למעדניה. אתה יושב, אפשר לקבל עוגת גבינה מיוחדת, ואם לך פרוסה משולשת ככה משהו עם כל מיני גרפש למעלה, שמים לך איזה בצלוחית ועם קצת ככה איזה שוקולד ככה מעל. טוב, מגישים לך חשבון. זה מלון 5 כוכבים, כן? לא סתם, גדולים. כמה יכולה לעלות פרוסת עוגה, גבינה, עם שוקולד למעלה, פצפוצי חריט? כמה יכול להיות שיתנו לך בזה? כמה יכול להיות? מקסימום, כמה יכול להיות? כמה? 70 שקל. זה בטבריה. אבל בסן פרנסיסקו, כמה יעלה? חוגת גבינה. כמה? $100? $100. מישהו יכול להגזים יותר? כמה יכולים לבקש? $200. אם יגידו $1,000, אתה לא משלם. לבית משפט. $1,000. למה, מה קרה? כמה גבינה יש פה? מה קרה פה? השף לא מקבל $1,000 ליום. אז איך ייקח על פרוסה של הגבינה והוא עשה הרבה עוגות? כתוב פה שהעולם הזה הוא מלון יקר מאוד שאדם יכול לשלם עליו בעולם הבא. אתם יודעים מה זה אומר? נגיד אתה יושב, ואתה מתפנק על העוגה הזאת 15 דקות. ויש לך גם אספרסו, ואתה לוקח ככה עם המזלגון, כל פעם ביס קטן, מסתכל שרואים שאתה אוכל, לוקח שלוק, ו-15 דקות שרפת על העוגה, כל הכבוד, ואתה יודע מה? שילמת גם את $1,000 ונתת טיפ $100. מפגר אמיתי. אבל מה לא עושים בשביל שופוני? אז עכשיו תקשיבו טוב. אומר לנו האבא של הסבא מכלם, שזה לא המחיר, זה כלום, זה אפס, זה גרוש. שילינג זה, מה זה זה? $1,000, $100, מה אתה מדבר? הוא אומר, אתה עכשיו 15 דקות הפסדת מהעולם הבא שלך. יכולת ב-15 דקות האלה ללמוד משנה, ללמוד גמרא, ללמוד מדרש, ללמוד פרשת השבוע. היית קונה על כל מילה תרי"ג מצוות. 15 דקות על עוגת גבינה פרוסה. מה אתה אהבל? יעני, במקום עולם הבא לנצח, בזבזת, זרקת 15 דקות מהחיים לפח בעוד $1,000 ועוד $100, ואתה מבסוט כאילו. אתה יודע איפה הייתי? צלם, צלם, תעשה סלפי. תעשה.
תעשה הסרטה, איך אני אוכל את העוגה. הסריטו אותך, אל תדאג, למעלה הראו לך. כמה בזבזת זמן בחיים על תאוות. איבדת את העולם הבא על תאוות. מה נשאל לך אחר היום מהעוגה הזאת? אתה עוד באותו יום נכנס לאיזשהו מקום לרוקן אותה. הלך $1,000, הלך הכל, הלך, הלך. אז מה יצא לך מזה? מה נשאל לך? כלום. אז זה עולם יקר. לפעמים אתה אוכל דברים שיש בהם תאוות שהם גורמים לך לטמטום. אתה אוכל סטייק. ואתה לא יודע מה מקורו. ואומרים לך שזה כשר. ואתה מאמין. יכול להיות שאתה אוכל בשר סוסים וחמורים ונבלות וטרפות ומה לא. אבל אתה בעל תאווה, כי אין לך זמן לבדוק. מה יש לי לבדוק? האחריות עליו, יש תעודה. מה אכפת לי שהוא יאכל אותה? לא הבנתי, מי שאוכל חומוס והחומוס לא טרי, והוא מגיע על בית חולים עם קלקול קיבה, הוא אומר, מה אכפת לי? הוא מכר את זה שיהיה על הצוואר שלו? ומי שוכב בית חולים? מי שאכל? זה שהוא יענש, נגיד, משרד הבריאות אולי יסגור לו. אבל אתה בא איתך. אתה סומך על זה שיש לו תעודה? אתה בגלל התאווה לא יכול לעמוד בתאווה. אתה סובל עכשיו איסורים שאכלת על כל כזית 39 מלכות, וגם אתה מטומטם. למה? כי מישהו אוכל נבלות וטרפות, הוא מטומטם, הוא מטמטם. אז אתה הפסדת עכשיו ממה? מתאווה. אז אבא שלו, של הסבא מכלם, אמר שהעולם הזה הוא מלון יקר מאוד. לפעמים, עבור מה שאכל כאן, משלם בעולם הבא שלו ממש, שזה נצחיות. בהרי רבי עקיבא, תשמעו דוגמה, רבי עקיבא חשש על הרב שלו, הרב הגדול, רבי אליעזר הגדול, שמה קיבל את עולמו בחייו. למה? כיוון שעסקיו הצליחו ולא סבל אף פעם איסורין. איך יכול להיות שהכל הוא מצליח, כל מה שהוא נוגע מצליח, ואף פעם אין לו איסורים? אז הוא חשב שהרב שלו קיבל את כל השכר של העולם הבא בעולם הזה. רק כשהוא ראה אותו חולה, הוא נרגע. אמר, עכשיו אני יודע שלא קיבלת. למה? כי הנה הענישו אותך. אז זאת אומרת שבן אדם יכול לשלם את כל העולם הבא שלו פה, להפסיד את הכל. לא יהיה לו כלום, לא יישאר לו, כי הוא תאווה תאוות וקיבל. מה רצית? לאכול זה, רצית לשתות זה, רצית להנות פה, לנסוע לפה, ללכת לשם. עשית, קיבלת, נהנית, מה עוד אתה רוצה? אבל אם אתה מונע את עצמך מתאוות, ואתה משקיע את זה בתורה ובמצוות, השם אומר, אני ראיתי, אני ראיתי, אני אשלם לך, מה זה ביס, שני ביסים, 15 דקות, נס קפה, מעוגה, מה זה? אני אתן לך נצח, נצח נצחים, עם תענוגים שאין לנו השגות. מה גודל התענוגים? אם השם יכול לתת לנו מהבטיח לענות, ממנגו לענות, אם יכול לתת לנו לענות מפירות שיוצאים רק ממים וחול, אתם תארים לכם מה זה גן עדן? אתם יכולים לתאר לכם מה זה הנאות שיש בעולמות העליונים? אז אם רבי עקיבא חושש שהרב שלו הגדול יכול להפסיד את כל העולם הבא בהנאות העולם הזה, לפעמים אדם אפילו עבור הרגשים נעימים משלם ביוקר. אפילו אם יש לך הרגשה נעימה, אתה עלול לשלם ביוקר. כתוב בגמרא בברכות נ"ה, אדם רע מראים לו חלום, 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 טוב. אדם רע מראים לו חלום טוב.
רשי מסביר, לשמח אותו, בחלום הוא שמח. לשמח אותו, כדי שיוכל עולמו. אז רואים שהשמחה בחלום, זה על חשבון עולם הבא שלו. אתם שומעים? גם הרגשים נעימים. אם הם לא שייכים לקדושה, בעבודת השם ובמצוות, אדם נפרעים ממנו, קיבלת, קיבלת. וכתב עוד, אם נרצה לדעת כמה משלמים עבור הנאה של כבוד, יש ללמוד מרחל אמנו. רחל אמנו היא הייתה עיקר המחשבה של יעקב אבינו עליו השלום. במי רצה להתחתן יעקב אבינו? ברחל. הוא אמר ללבן, אני אעבוד ברחל בתך הקטנה. אני 7 שנים מוכן לעבוד בשביל לשאת אותה. ואתם יודעים שהוא החליף אותה בלאה. ברחל אמנו הייתה מוכנה לוותר על בעלה יעקב ולתת הסימנים לאחותה לאה שלא תתבייש. כשיכנס יעקב, שהיא לא תתבייש. אז היא נתנה לה את הסימנים. והיא הייתה מוכנה לאבד את כל העתיד שיצא ממנה עם ישראל. ואת כל העתיד שיצאו ממנה השבטים. והכל היא עשתה בשביל לא לבייש את אחותה. יש צדקת כזאת שאנחנו יכולים לעלות על הדעת? ואחרי כל הגדלות הזאת שהייתה לה, כתוב וירא אדוני כי שנואה לאה ויפתח את רחמה. מה הפירוש? השם רואה שלאה שנואה. מה זה שנואה? שנאה ממש? לא. אלא בדקדוק המידות, דק דק, ביחס לאהבה שאוהב יעקב את רחל, ביחס לאהבה הזאת, אהבתו ללאה הייתה בחינה כמו שנאה. כי אישה שמרגישה שמעדיפים אחרת עליה, היא מרגישה את עצמה כאילו היא שנואה. מה היא קיבלה שכר? ויפתח השם את רחמה בשכר הביזיון הדק שהגיע אליה. והיא ילדה 6 מהשבטים, מתוך 12 שבטים, זכתה לאה ללדת 6 שבטים. זאת אומרת, זה היה רק בגלל שהיה לה מעט, מעט, מעט ביזיון. וכתוב על רחל, ורחל עקרה. למה הוסיף הכתוב לדבר על רחל? אלא ללמד אותנו משום תוספת הזו של אהבה וכבוד שבעלה יעקב אהב אותה וכיבד אותה בהשוואה עם אחותה. זאת אומרת, את רחל הוא אהב וכיבד יותר מלאה. בשביל זה ההפרש הקטן הזה, היא שילמה מחיר רב שנשארה עקרה שנים רבות. שמעתם? היא אשמה שבעלה אוהב אותה. היא אשמה שהוא מכבד אותה. היא אמרה לו? לא. אבל את קיבלת כבוד ואהבה יותר מאחותך. היא נפגעה מזה. ואת קיבלת יותר כבוד. זאת קיבלה שכר וזאת נענשה. בגלל תוספת כבוד. רואים שמי שנהנה בעולם הזה, זה על חשבון משהו. אין דבר כזה לענות בחינם. אין דבר כזה. אתה רוצה כבוד? אין בעיה, תקבל. על חשבון העולם הבא שלך. אתה רוצה עושר וכבוד? אין בעיה. על חשבון העולם הבא שלך. כל מה שאתה מקבל, זה על חשבון העולם הבא שלך. יש רק פטנט אחד שיהיה בטוח,
שזה לא יהיה על חשבונך, תכף נראה. אבל הזוהר בכל אופן אומר שמשום שהיא הייתה עקרה, רחל אמנו זכתה להיות עקרת הבית. זאת אומרת שהיא העיקר מכל האימהות. זאת אומרת היא עקרת הבית. אז רואים שעל כל פנים היות והיא כבר סבלה רחל, אז זה הפך לה גם כן לזכות גדולה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא בודק כל דבר, ועל כל דבר יש משקולת, מה מגיע, מה מחסירים, מה מוסיפים, מה מורידים, הכל הולך במשקל. ואוסיף על זה בשם הגאון רבי ישראל סלנטר, אם אתם לא רוצים להפסיד הרבה זכויות מהעולם הבא שלכם, על דברים טובים שאתם עושים, על מצוות שאתם עושים, או על טובות שקיבלתם בעולם הזה, אין עצה אחרת אלא להשתדל שיהיו רבים צריכים לו. אם כל אחד מכם יהיה מזכה הרבים, שהרבים צריכים לו, כי אז אין הוא צריך לשלם מכיסו במלון, כי אז הוצאותיו על הציבור. יש אחד מגיע למלון 5 כוכבים, כמה זה חדר לערב? 7,000 דולר. זה מהכוכבים הגדולים. 7,000 דולר. ויש אחד שהוא מנקה בבית המלון את החדרים, והוא מסתובב עם כל המפתחות ונכנס לאיזה חדר שהוא רוצה בחינם, ויושן באיזה חדר שהוא רוצה, ונכנס למטבח ואומר תכין לי ארוחת בוקר, ונכנס לפה כאילו הוא בעל הבית. למה זה? בגלל שרבים צריכים לו, הוא מסדר לכולם את הכל. כל המלון הזה מתפקד בגלל שהוא דואג שהמלון הזה יתפקד. זאת אומרת, אחד שהרבים צריכים לו, אז ממילא כל ההוצאות הם על הציבור. ואפילו אם אינו ראוי מצד המדרגות של עצמו, נגיד יש אחד שאין לו מדרגות או מעלות גדולות, הוא לא למדן גדול, הוא לא קדוש, הוא יהודי טוב, אבל אם הוא מתעסק בצורכי רבים ואין אחר שמוכן להתעסק בדבר, אבל הוא דואג לטובת הרבים, מתעניין ותורח עבורם, הוא יזכה לסיוע מן השמיים עצום וגדול, וזה לא יהיה על חשבונו כל ההנאות. כל ההנאות שהוא יקבל בעולם הזה לא על חשבונו, זה על חשבון המלון. בעל המלון אומר, אתה יכול להסתובב חופשי במלון, תאכל, תשתה, תישן, הכל, אתה עוזר לי לזכות את כל הרבים שנמצאים פה, באים להתארח בעולם שלי, אני, חביבי, אתה עליי, על חשבוני, יש לך כרטיס אשראי, תרביץ כמה שאתה רוצה, אין חשבון. זה מי? לא אדם פרטי. אדם פרטי בא למלון, כל דבר. אתה רוצה שירות? שירות מיוחד לחדר? אתה צריך לשלם בנפרד, תחתום. קיבלת עוגת גבינה, תחתום. החשבון יגיע בסוף. אתה רוצה לפתוע את המקרר, להוציא משם שתייה? אין בעיה. אחר כך חשבנו לך כמה בקבוקים חסר. כל מה שאתה תעשה במלון, על הכל תשלם. אבל זה שאמרנו, זה החביבי מסתובב לו במלון, אין לו שום בעיה, כמו בעל הבית. עולה לו כסף בסוף החודש, מורידים לו? לא מורידים לו. נכנס לבריכה, נכנס לספה, מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה. למה? הוא מזכה את הרבים.
מי שמזכה את הרבים זה על חשבון בעל המלון. כדאי, אה? אם לא, הכל הולך על חשבונך, הכל על חשבונך. אבל אדם שמזכה את הרבים יקבל פירות בעולם הזה, וגם הקרן קיימת לו לעולם הבא. אבל תדעו, מי שיבוא רק בזכות עצמו, כל מה שהוא נוטל מהעולם הזה, אז זה מטמטם אותו הרבה, וממילא מפסיד את הרוחניות, וזה יוקר המלון של העולם הזה, שעולה יקר מאוד. כי מה שנהנים, מפסידים מן העולם הבא, וזה גם מטמטם, כי התאוות מטמטמות את האדם. וכל זה על חשבון העולם הבא שלך. לכן אדם צריך להבין, אם הוא מחובר לקהילה שלומדים בתורה ועושים חסדים כל הזמן, מזכים את הרבים, האדם הזה לא חי על חשבון פרטי, אלא על חשבון של בית המלון. ואז כדאי. עוד נקודה שהיא חשובה, כותב בעל התורים, למה כתוב על נפש מת לא יבוא? מה הטעם? אז כתוב שהוא כמו כהן גדול הנזיר, והוא לא מתאמה למת. לומר לך, שאם תשרה עליו שכינה מחמת נזרו, שלא יאמרו עליו שהוא דורש אל המתים. זאת אומרת, היות והוא מגיע למדרגה שהיא מדרגה גבוהה ביותר, מה המדרגה של כהן גדול? ויכול להיות שתשרה עליו שכינה ביותו נזיר 30 יום. תקשיבו טוב. אז התורה אומרת לו שעל נפש מת לא יבוא. אתה אסור לך להתקרב למתים, אפילו אבא, אמא, אח, באחות. בעל התורים אומר, למה? למה? למה התורה אמרה לו, בסדר, הוא נזיר, תביא עליו שכינה, תעשה הרבה דברים טובים בשבילו, מגיע לו. אבל למה שהוא לא יתאמה למתים? אומר שלא יאמרו עליו שהוא דורש אל המתים. כי אם הוא יתאמה למתים, ותשרה עליו שכינה, ופתאום הוא ידע דברים, בגלל שהשכינה שרתה עליו, יגידו, מאיפה זה יודע? הוא היה אצל המתים, אתמול ראיתי אותו בית כברות. בטח הלך לבית כברות, הוא דורש למתים, זה מטומא! מטומא עכשיו, כל מה שיש לו את הזה, זה הכל מטומא. שמעתם? אז התורה מרחיקה אותו מהמתים, כיוון שהוא עלול ששכינה תשרה עליו, ושלא יחשדו אותו. שהוא דורש למתים, אז ממילא בכל תקופת נזרו, אסור לו להתקרב למתים. ואז ממילא לא יוכלו להגיד, זה בגלל שהוא היה אתמול בהלוויה, ראיתי אותו בית כברות, הוא ביקר שמה, היה שמה. דיברנו על זה שיש אפשרות לאדם לעלות על ידי הנזירות בימים מעטים למדרגה כל רמה ונשגבה, עד שתשרה עליו שכינה מחמת הנזירות. וכעת נראה להתבונן בזה. מצד שני, איך יחשדו אותו בכך שהוא דורש אל המתים? אלא על כורחנו צריך לומר שיש מקום לחשוד גם נזיר עם כל הפרישות והנהגה בקדושה יתרה שהוא דורש אל המתים. יש מקום לחשוד, כן. כן, נורא והיום. אותו נזיר שזכה שתשרה עליו שכינה על ידי הנזירות, ודאי שכבר מההתחלה הוא לא היה כותל קנים באגם. הוא לא היה אדם מחוסר דעה. אתם יודעים, כותל קנים באגם זה מושג, שאם בשביל לחתוך קנים באגם לא צריך להיות למדן, לא צריך תואר, לא צריך להיות למדן. כל אחד יכול לחתוך, קח מגל ותוריד.
ודאי שהוא לא היה קוטל קנים באגם. מסתבר מאוד שהנזיר הזה היה קדוש מבטן ומלידה, ונתגדל מעלה מעלה מעלה, בקדושה ותארה יום יום, עד שהנזירות הייתה המכה בפטיש להשרות עליו שכינה מלמעלה. בערי אמרו חכמים זיכרונם לברכה בנדרים למדחת, אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אלא על גיבור ועשיר וחכם וענב. אם אתם רוצים שתשרה שכינה, אז תהיו גיבורים, עשירים, חכמים וענבים. בהגמרה במועד קטן קפה אומרת, כי נח נפשי דרב הונה, פתח עלי רבי אבא, ראוי היה רבנו שתשרה עליו שכינה. אלא שבבל גרמה לה, זאת אומרת, רב הונה נפטר מן העולם. מספיד אותו רבי אבא ואומר שהוא היה ראוי שתשרה עליו שכינה. מצד עצמו הוא היה ראוי, רק בבל גרמה לו, המקום גרם באנשים שהוא לא זכה שתשרה עליו שכינה. וכן אתה מוצא בכמה מקומות בפשיטות שמי שהשכינה שורה עליו, ודאי שהוא מופלא בדורו. והנה גם אדם כזה, יש מקום לחשוד אותו, שמה הוא דורש אל המתים. רואים מפה מה זה עיניים בהירות היו לחכמים הראשונים שלנו, שראו נפלאות בתורה. ויש ללמוד מכאן, עד כמה יש לאדם לפחד תמיד, פן יתחזק עליו יצר הרע ויתקוף אותו, ויכול להפיל אותו מהר גבוה לבור עמוק. אתם שמעתם הרבה מקרים לצערנו הרב, בשנים האחרונות של אנשים מפורסמים וחשובים, חרדים, שנפלו בדברים קשים ביותר, חמורים ביותר, התפרסם בכל המקומות לדאבוננו. אין הבטחה לאף אחד, אין אפוטרופוס לעריות. חכמים הזהירו אותנו שגם נזיר קדוש באמת יכול להיות דורש של המתים. ובעל התורים ראה את זה ברוח הקודש בתורה הקדושה. וכבר ביקש דוד המלך עליו השלום ואמר, גל עיניי ואביטה נפלאות מתורתך. כלומר דוד המלך אומר, אני יודע, יש נפלאות בתורה, אבל העיניים שלי הם עיני עפר, הם מכוסות. לכן אני מבקש גל עיניי ואביטה נפלאות מתורתך. עכשיו בואו תראו לסיום, אני אומר לכם מעשה שאתם מכירים, אבל תראו איך הוא מתקשר לפה. מעשה אליהו הנביא עם אחאב בהר הכרמל. אחאב חיפש את אליהו אחרי שאליהו מנע 3 שנים שלא ירד טל ומטר. והיה רעב גדול בארץ, והחלו בהמות למות. הוא מחפש אותו, הוא הולך בעצמו מחפש אותו. וכשמצא אותו, לא נגיד מה הוא אמר לו, אבל בסוף אומר לו אליהו, כל זה זה בגלל שאתם עובדים עבודה זרה. אבל אם אתה רוצה שיהיה גשם, אז תקבוץ את כל ישראל להר הכרמל, ותביא את כל נביאי הבעל והאשרה, אלה היו הנביאים שהיו בעם ישראל, אבל עובדים לבעל, לעבודה זרה ולאשרה, תביא אותם אבל להר הכרמל עם כל עם ישראל, ונבנה מזבח ושם נתבחח. והי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא ויאמר, אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל, היום יוודע כי אתה אלוהים בישראל. ענני אדוני, ענני, וידעו העם הזה כי אתה אדוני האלוהים.
אומרים חכמים זיכרונם לברכה, למה אמר אליהו פעמיים ענני? ענני, אדוני, ענני. למה? פעם ראשונה אמר ענני שתרד אש מן השמיים ותאכל את הקורבן. ופעם שנייה הוא אמר ענני שלא יאמרו שזה מעשה כשפים. יש להתבונן מה עלה על דעתו של אליהו שיאמרו שזה מעשה כשפים. הלא מהבוקר הם עומדים שם כולם, כל העם והנביאים הללו, והם מדברים שירד אש מן השמיים כמו שכתוב, ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי סעיפים? אם אדוני הוא האלוהים לכו אחריו, ואם הבעל לכו אחריו. זאת אומרת, אליהו אומר להם, רבותיי, אין דבר כזה לעבוד את השם וגם את הבעל. אין דבר כזה. או זה או זה. היום נעשה את המבחן. מי שיצדק, לכו אחריו. זאת אומרת, אם אני אוכיח שהאלוהים זה מה שאני אומר, אז לכו אחריו. ואם הם הרמאים האלה, נביא הבעל, הם צודקים, תרד אש מן השמיים, לכו אחריו, בלי אלוהים, רק עם הבעל, בבקשה. והנה הם רואים יום שלם, מגיע מנחה, ואין שום דבר, קוראים לבעל, צועקים, רוקדים, פוצעים את עצמם בחרבות, ואין כלום. ועכשיו הגיע תורו של אליהו, אז הוא שם את הקורבן, והוא אומר להם למלא את התעלות, מסביב במים ועוד פעם מים, שלוש פעמים מים, שהכל יהיה רטוב. ואז שהוא אומר ענני השם ענני, יורדת אש מן השמיים ומלחכת את הכל עם כל כמויות המים האדירות ושורפת את כל הקורבן. והנה הם רואים שאליהו בונה את המזבח לשם השם ועומד ומתפלל, וכך כתוב, ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא, ויאמר, אדוני, אלוהי אברהם, יצחק וישראל, היום יוודע, כי אתה אלוהים בישראל, ואני עבדך, ובדברך עשיתי את כל הדברים האלה. ואחרי זה יורדת האש. איך יעלה על דעתם אם יורדת האש מן השמיים? לא כמו שהם החביאו מישהו למטה שידליק מלמטה ובא נחש והקיש אותו. לא! איך הם יכולים להכחיש מעשה גדול ונורא כזה? והם יכולים להגיד עוד על אליהו שהוא עשה את זה על ידי כשפים? אבל לפי הבעל הטורים שלמדנו קודם, למה אומרים לנזיר שלא יתאמה למת? שלא יחשדו אותו שהוא דורש של המתים. כי יכול להיות נזיר ודורש על המתים. אומר בעל הטורים, אין סתירה באדם. יש אפשרות שהאדם יהיה נזיר, ועליו נאמר איש או אישה כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר לשם. ויכול להיות שהוא כבר היה קדוש מקודם, ושרתה עליו שכינה. אבל בכל זאת סופר השע זה היצר הרע, גם לצדיק כזה, ומבקש להמיתו, להיות דורש על המתים. ויש מקום לחשוד אותו בכך אם הוא יתאמה למתים. לכן התורה מזהירה אותו, אל תתאמה למתים, שלא יחשדו אותך. אותו דבר חשש אליהו הנביא. כי המון העם, בפרט בני הדור שלו, היו פוסחים על שתי הסעיפים. מה זה סעיפים? זה מחשבות. חושבים שאפשר לעבוד גם את השם וגם את הבעל. אפשר גם ללכת בית המדרש, גם לראות טלוויזיה, מה הבעיה? מה הבעיה? אפשר לשלב, אל תהיה קיצוני. זה בדיוק היה הדור של אליהו, שמשלבים הכל. וטעו אחרי עבודת כוכבים ומזלות ואחרי כישוף.
לכן הם לא יהססו לומר גם עליו שוב עיר אש מן השמיים על ידי כישוף, ואז יהיו שוב נשארים פוסחים על שתי הסעיפים, והם יתעו לתת כוח גם לעבודת כוכבים ומזלות וגם לכישוף, ונמצא שכל ההגיעה שלו להוכיח להם את האמת הייתה לריק. לכן התפלל אליהו שהשם ישיח את דעתם כדי שלא יאמרו שזה היה מעשה כשפים. ישיח את דעתם. כי אם לא ישיח את דעתם, ודאי שהם היו אומרים שזה כשפים. כזהו כוח היצר. תקיפו מאוד. קשה יצר הרע. שאפילו היוצר שלו קרא אותו רע. לא רע, הרע, יצר הרע, אין יותר רע. והנה שווה את שתי הבקשות זו לזו, כשם שאמר ענני, שתרד אש מן השמיים, שזה ודאי נס, יוצא מדרך הטבע, כך הוא ביקש אותו דבר, ענני, שלא יאמרו מעשה כשפים מהם. כי זה דרכם כסל, למה כל אלה שפוסחים על שתי הסעיפים, לא יעזור מה שתגיד להם, תמיד הם יגידו, לא, זה לא, זה לא, זה מקרה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, זה ככה. ועליהם נאמר במלכים ב' יוצן, את אדוני היו יראים, ואת אלוהיהם היו עובדים. זאת אומרת, סופגים מן האומות מסביב את התרבות של עבודה זרה. סופגים מהעם היהודי את התרבות האמיתית, שזה התורה הקדושה. ומערבבים את הכל ביחד, ממזגים את זה. זה נקרא פוסחים על שתי הסעיפים. ולא מרגישים שום סתירה. וכך... היו אומרים חס ושלום גם עם אליהו הנביא אם השם לא ישיח את דעתם. ולכן כפל ואמר ענני השם ענני. והשם ענה לו בשתי הבקשות, גם ירדה אש מן השמיים וגם ישיח את דעתם. והסוף כתוב בתנך שהם רצו אחרי 900 הנביאים של הבעל ושל העשירה שיתעו אותם במשך עשרות שנים ושחטו אותם. אז זאת אומרת, זה לא כל כך פשוט, רבותיי. לעלות במעלות, זה מה שהשם רוצה מאיתנו. לברוח מהתאוות המונעות, כי הן מושכות אותך לגשמיות ולא לרוחניות. ואי אפשר לערבב, אי אפשר לערבב. לערבב פירושו שאתה מעורבב. אתה לא יכול לעלות. אתה לא יכול לעלות. אם אתה רוצה לעלות בעבודת השם, אתה חייב להתנתק כמה שיותר מהתאוות. ואם כן, אם אתה תאב למשהו, תשאיר אותו לכבוד שבת קודש, שיש מצווה לסעוד בשבת, תביא את הפירות הטעימים, תביא את הירקות, תביא את הכל הבישולים, הכל מה שאתה רוצה, שיהיה בסעודה של מצווה. ותברך לשם כראוי בנחת, לא בבלבול, לא תעבוד כל היום, כל השבוע, כל הזמן, זבוח ותבוח, ורק שירים וזמרה, זה לא יביא אותך לכלום, אתה תהנה בעולם הזה 100%, לא יישאר לך לעולם הבא גרם, גרם לא יישאר לך, כלום, את הכל קיבלת פה, נהנית? אכלת? שתית? עישנת? התמסתלת, נרגלת, עשית הכל, מה אתה רוצה עוד? מה אתה רוצה? מה שרצית קיבלת, מה אתה רוצה? אברהם אבינו היה ממרמר ומסגף את עצמו. היה עשיר אדיר. למה ממרמר ומסגף אם יש לו כל כך הרבה יכול לשבת להתענג וזה? למה ממרמר ומסגף? זה לא הולך ביחד. רוחניות וגשמיות לא הולך ביחד.
אי אפשר ללמוד גמרא עם אבטיח לידך כל הזמן לוקח ביסים. אין דבר כזה. התשומת לב שלך על האבטיח, לא על הגמרא. עובדה שאתה לא יכול גמרא בלי אבטיח, בלי סיגריות, בלי זה, בלי זה. אתה לא יכול. אז זאת אומרת, אתה מכור לתאוות, אתה עבד של התאוות. יצר הרע רוכב עליך. והוא נותן לך אותם. אבל זה על חשבון העולם הבא. אבל צריך להיזהר שגם מי שמתעלה, מתעלה, שזה לא לשם כבוד, לשם גאווה, בשביל שיגידו שהוא זה, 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 זה. לא, לא, לא. שם גם תפסיד את הכל. אלא צריך להיות גיבור, צריך להיות ענב, צריך להיות חכם, צריך להיות עשיר. למה צריך להיות עשיר? למה צריך להיות עשיר? שלא יהיו עיניים שלו מחפשות כל הזמן, עדיין תאב, לא סבע. אם הוא עשיר, אז הוא רגוע, יש לו. הוא לא יכול להתמקד בעצמו. לכן, אדם צריך להבין, הניסיונות בעולם הזה הם קשים. התאוות מונחות היום לפתחו של כל אדם. הסופרים, הקניונים, מלאים כל טוב, כל טוב. והרוב הנמצא בהם נבלות וטרפות. בלי כשרות, בלי שום דבר, יש חותמות למחביר. אבל הכשרות משם בהלאה. מכל הסיפורים שאתם ראיתם, שמעתם, ידעתם, אתם בלוויזיה חשפה כל כך הרבה, בדקה, בחנה, צילמה בסתר, הכל בלוף, תעשייה של כסף, ואף אחד לא אכפת לו באמת. ואנשים, התאוות מעבירות אותם על קונם, ויצרם משתה בהם, ולכן הם אוכלים מכל הבא ליד, והם נרגעים בחתיכת דף תלוי או תמונה של צדיק, והם מבסוטים, רגועים. אדם שהוא באמת פיקח, אז הוא מבין. תראו, בצהל התמינו שלשום קטר גדול ליד הגדר. שמע, קטר שווה הרבה, זה 1,000-2,000 שקל. אם היה חייל טיפש, הוא אומר, וואלה, הרווחנו, השאירו פה וברחו, ניקח את הקטר. מה היה בקטר? מטען. אבל בגלל שצהל יודעים שאלה מחבלים, ואלה רוצים לעשות מטענים, בוודאי שהאויב לא משאיר לך פה מתנות וצ'קים פתוחים, אז צריך להיזהר שזה מלכודת. אם היינו ככה מסתכלים על כל פיתיון של יצר הרע, על כל שוקולד, על כל ביסלי, על כל דבר, אם מסתכלים, זה פיתיון, וזה מטען צד, בשביל שתהיה מלא תאוות, ולא תוכל בלי תאוות, ותתרגל לנשנש, וכל הזמן תהיה סביב הנאות ותאוות וזה, אם היית מבין שזה יצר הרע, ממציא את זה כל רגע וכל רגע וכל רגע, ובגדי אופנה, ועוד ועוד ועוד, שתהיה מכור לעולם הזה, תתעסק רק בעולם הזה, לקנות ולשפר ולשפץ ולעשות כל הזמן העולם הזה, ומשכיח אותך שאתה עוזב את זה לאחרים. אתה עובד בשביל מישהו שיבוא, ייקח את זה מוכן. לך מזה לא יישאר כלום. ועוד יתביעו אותך על הזמן שבזבזת על זה, במקום בשביל העולם הבא שלך. כי העולם הזה יקר מאוד, אמרנו. פרוסת עוגה, זה לא $1,100, זה העולם הבא. אז צריך לייקר את העולם הזה לדעת על מה באנו. ולאן הולכים? ומה ניקח? עכשיו תעשו את החשבון שלכם, כל אחד לבדו. חשבון נעים. תודה על ההקשבה. למי שיש שאלות, בבקשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שאלה לבחור פה באמצע. טוב,
ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לדעת בעניין שירים, באמת. כן. אני אישית שומע בערך רק מנגינות, בדרך כלל. אבל... זה מנגינות עם כלי שיר? כן. בעיה. למה בעיה? יש גזירת החורבן שאסור לשמוע, בגלל גזירת החורבן גזרו חכמים, שלא לשמוע מוזיקה רק בסעודות של מצווה. כגון ברית מילה, חתונה, בר מצווה וכו'. או במועדים. בחול המועד, או בחנוכה, או בפורים. במקומות שזה מצווה, אז מותר. אבל אם זה לא בשעה של מצווה, יש גזירת החורבן שאסור לנו לשמוח. רק אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. עכשיו אנחנו לא יכולים למלא שחוק פינו ולהנות, כיוון שהבית חרב. לכן חתן צריך לשבור כוס. באמצע השמחה לשבור כלים, למה לשבור כלים? לא לשכוח את בית המקדש. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. זאת אומרת, צריך לזכור. אז לכן לא שומעים בכלי שיר. אבל אם אתה שר לבד, שירי הלל ותשבחות לשם, אין בעיה. אבל לשמוע כלים, כלי שיר, לא. תודה רבה. תהיה בריא. שם רצתה גברת לשאול. נבקש אז עוד מעט קודם שאלה. יש לנו היתר מהרב שלנו המנוח, הרב יהודה שפירא, כדי שנשים שמסתכלות יראו שיש גם נשים. נכון. אז ישאלו אחר כך בצד. כן. שאלה נוספת. כן. שלום עליכם, כבוד הרב. שלום. רציתי לשאול לגבי נושא אחר. תינוק שנולד, יש חיסונים ודברים כאלה שהרופאים מכריחים לחסן. יש אומרים לא ויש אומרים כן. אותי חיסנו, לא קרה לי כלום. מה הרב ממליץ? אמרתי, אני יודע מה עשתה לי אמא שלי. הלכה לטיפת חלב, עשו לי את הכל, הבעבועות, חצבת, הכל, הכל, הכל. יש לי עוד סימנים. אין בעיה עם הנושא הזה? מה, אתה לא מבין עברית? לא יודע, יש הרבה חיסונים, זה 37... שאתה רוצה, אמרתי, יש אומרים כן ויש אומרים לא. אותי חיסנו, לא קרה לי כלום. תודה רבה. תהיה בריא. כן, תן לעבדן. לא דרשה ארוכה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי כמה נושאים, אבל אני... כמה נושאים? שתיים, טוב, שתיים. קודם כל על המלחמה של אתמול, מדובר על המלחמה כזאת שהייתה אתמול. השם מרחם על הדרום, כן? על כל מה שהם סבלו שם, אנשים צעקו כבר, לא יכולים, אזעקות. 500 אזעקות, 100 טילים, איך זה נקרא הטילים האלה שם? פצמרים. פצמרים. משהו קטן, פצמרים. הוא סרטון היום שהם שלחו בבת אחד איזה 50, מה שהלך אתמול הרב. אני עוד שמתי את הטלפון מתחת לקרית, בשעה 5 לפנות בוקר, האחרון היה צבע אדום, צבע אדום. התעוררתי, ראיתי, הכל בסדר, לא היו נפגעים. אבל אני רוצה לשאול כבוד הרב, ריבונו של עולם, שלחו קרוב ל-100 פצמרים, בסדר. היו הרבה בטראומה, בסדר. ברוך השם, אף אחד לא נפגע, זה כבר נס גדול. שומו שמיים, יהודי אחד לא נפצע. איזה לא, ניסים. לא, נפצעו כאן. נפלו, כך. 3 חיילים, בסדר, הכל בסדר. לא קשה, אחד בינוני. ההורים שלהם אומרים זה לא בסדר, אבל לא נורא. טוב. כן. אבל אני אומר, השאלה שלי שאני רוצה לשאול, אצלהם הרב לא הודיעו שאחד נהרג עם כל התקיפות של המטוסים שהיו, מה הולך פה? צהל דאג לא לפגוע בנפשות. למה?
קיצר. אבל לא, לא בנפשות, אלה שירו את כל הפצמרים, לא אחד, לא, מהחבל אחד לא ימות ממנו. אתה לא שומע? אז מה הייתה ההתקפה הזאת? אני אגיד לך, הם תקפו 65 התקפות, והם פגעו באמל"ח, בכל מיני דברים, אמצעי לחימה, טילים, עפיפונים למיניהם, כל הדברים שבעצם יכולים, טיסנים, כל זה הם פגעו בשביל שחיכו להזדמנות, אתה מבין, במאגרים שלהם לפגוע. הם לא רצו לפגוע באנשים שם, כי זה ילהיט ויצדיק יותר שהם יראו עוד. כי כאילו בגלל שלושה שהם הרגו להם הג'יהאד ועוד אחד, אז כאילו זה נקמה, זה הכל חרטה. האיראנים מפמפמים ואומרים, תעסיקו אותם שם, כי הישראלים רוצים לפגוע באיראנים עכשיו, בהיותם בכל סוריה. אז לכן הם מבינים שאם תשומת הלב תהיה בדרום, הם יוכלו שם בצפון להעביר עוד תחמושת ולעשות. וישראל לא נפלה במלכודת ואמרה במפורש, אותנו לא מעניין הדרום, אותנו מעניין הצפון, אנחנו ממוקדים באיראנים וזה המטרה שלנו. לכן ליברמן עכשיו ברוסיה, ויגיעו לסיכומים מה עושים, איך עושים וכו'. ברור שאחרי שהוא יחזור, תכף ומיד תראה התקפות שוב בסוריה, במקומות נוספים, לא בדרום סוריה, אלא במקומות אחרים, בשביל לפגוע בעוד תשתיות שהכינו ובעוד מחסנים וכו'. זאת אומרת, זה לכאורה מחושב, ולכן זה נעשה במינון, בכוונה. במידה וירצו, אין להם שום בעיה לפגוע ביותר, יש מאגר, מחסן, שלם של מטרות, שהכל מוכן לפי רמות. אבל גם חוששים פה בישראל מאוד מדעת הקהל העולמית, ורוצים גם שיהיה יותר אהדה, שאירופה שלא אוהבת אותנו גם כן לא תוכל להגיד שאנחנו הנה מנצלים את זה בשביל להרוג הרבה פלסטינים. לכן אחרי שהיה בגדר כל כך הרבה, אתה מבין, הרוגים, שם היו 150 הרוגים, לא הבנת, רק בגדר. אז אחרי זה, אז החליטו, אתה מבין, לצמצם בפגיעות בשביל שלא יגידו הנה אתם רואים וכולי. אז זה, הם חוששים שכל העולם יקום נגדם, אבל טראמפ אומר, תפסיקו, אנחנו בעד ישראל, תפסיקו בסדר, לראות, תפסיקו לראות קסמים על ישראל. טראמפ הוא בחור טוב, בינתיים, בינתיים, בינתיים טראמפ בחור טוב, בינתיים, אבל הוא יחידי. אירופה לא איתו, סין לא איתו, יפן לא איתו, והאירופאים לא איתו, והאפריקאים לא איתו. בסדר, אז יש לך את טראמפ. עשיו הולך עם יעקב, נחמד. אבל בסך הכללי אתה צריך להבין, זה לא יישאר ככה הרבה זמן. תוך ימים ספורים הרי הכל התחדש בצפון, בדרום. חייבת להיות מלחמה כוללת, חייבת. אין מה לעשות. אין מה לעשות. זה רק עניין של זמן. האיראנים ביקשו מהם עכשיו להיות שטיח פרסי, שידרכו עליהם, שהם צריכים להחליף את השלטון, שהם צריכים לבטל את הטילים הבליסטיים, שהם צריכים לבטל את כל הגרעין, שהם צריכים לבטל את הכל, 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 בכל, מכל, כל, ולצאת מכל מקום. זה מה שאמר להם טראמפ היום. זה נקרא שטיח פרסי. אתה מבין? זהו, והם לא מוכנים. בדרך שבאנו לפה, כבוד הרב, אמר לי החבר, ישראל יבוא, שיהיה בריא, הרב ישראל יבוא. הוא אומר לי שהייתה מתקפה ביום שהם שלחו קסאמים, הורידו להם, לחיזבאללה הורידו 10 ו-1 בכיר ממהם. אז אמר חיזבאללה, נסראללה אמר, הודיע, אם אתם תתקיפו עוד את עזה יותר מדי, אנחנו נשלח טילים, להתחיל לשלוח טילים לתל אביב. זה כמו שהרב אומר גם, שהחיזבאללה יש לו כמויות הגדולות של טילים. בוא תשמע, נסראללה הוא לא מספיק רציני. כי אחרי התקפה שתקיפו את השדה תעופה T4, אז הוא אמר שאם עוד פעם אחת יתקפו,
אז הם יגיבו, תקפו אחרי זה עוד פעם, והוא לא יגיב. תראה, אלה כשמדברים, אתה לא צריך לקחת את זה ברצינות. אבל מה? גם הוא פיון בתוך המשחק, הוא בסך הכל פיון. מי שמפעיל אותו זה איראן, הם שולמים את כל הכסף. הוא חייל שלהם. ברגע שהם יכריחו אותו לירות, בלי שהוא ירצה הוא יירה. אין לו ברירה, הם לא יחליפו אותו. צודק הרב. תהיה בריא. חזק וברוך. תהיה בריא. הרבה הצלחה. שאלה. תן לבחור פה. כבוד הרב, אתה דיברת על לאכול. כן. שיש תעודות ותמונות. כן. מה עליי לאכול? יש כאלה אומרים לאכול את עצמך. לא, אני צוחק. אבל תקשיב, יש בעיה חמורה בכשרויות. הוצאתי שלושה דיסקים על זה. שחיטה זה בעיה בכל הגופים. בפרט שחיטה תעשייתית, אי אפשר לעמוד על מה שצריך. כי צריכים לספק. ולספק זה אי אפשר לעמוד על כל עוף ועל כל בקר, ולהגיד, פה זה לא בעיה, פה זה בעיה, פה זה בעיה. וגם, זה מתערבב אחר כך, אפילו עם חלק טוב וחלק לא טוב, זה מתערבב בצ'ילר והכל, ואז זה נפסל. מכל מקום אין מה לעשות בבשר ועופות, אין. אם תרצה, אז פעם ב' תוכל להשיג אצלנו, שאנחנו מצליחים פעם ב' כמה חודשים להוציא משהו. אנחנו שוחטים 100 בקר, יוצא 3. שוחטים 50, פעם יוצא 1, פעם לא יוצא בכלל. כבשים, בכלל. מה שאתה שוחט, כל הסכינים בדרך כלל נדפקות. ואני מדבר איתך על שוחטים הכי טובים, באיטיות, והכל, אין מה לעשות. אבל אצל אחרים זה תמיד יוצא, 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 יוצא. למה? זלת. כסף. עכשיו, בעניין תבלינים. תוחנים לכם את כל התבלינים עם התולעים ועם הלכלוך ועם העובש. לא מנקים ולא כלום. אתה אוכל פפריקה אדומה, תאכל את מה שאנחנו עושים. אנחנו נגיד 10 קילו בודקים, 3 קילו עד 5 קילו הולך לפח. פסולת. והם עם הגבעול תוחנים לך. אז זאת אומרת, זה ברור שהם מבטלים איסור לכתחילה. הם יודעים שיש בזה תולעים קטנים, גדולים, פשפשים, עפיפונים. וכי איך אפשר? אתה יודע כמה תוחנים כל יום בשביל 8 מיליון אנשים פה? אתה חושב ישבו לפרקש ככה כל אחד ואחד? לבדוק? מה פתאום? זה בא חביבי כמויות טונות, ישר. בעיות גם בקמח. אז הלכנו אנחנו למאפיית קמח, לבדוק איך נעשה עם הקמח. אז היינו במאפיות ששם זה על הפנים. והיינו במאפייה אחת שברוך השם, ראינו שם המפעל לא יאומן כי סופר. כמה בדיקות, כמה זה, כמה ברירות והכל, שלא יימצא שום דבר בתוך הקמח. ועכשיו אנחנו לוקחים ייצור שלנו מיוחד, שנעשה בשבילנו, וביקשנו גם בלי אבקת אפייה, ובלי שום דבר מחומרים, והם עושים לנו קמח תופח לבד, וקמח מיוחד, נקי, פיקס, וזהו. אתה לוקח 10 קילו, שם אצלך, ואתה מכין לבד. אנחנו לא קונים לחם בחוץ. לא שום דבר בחוץ. למה? אתה נכנסת פעם למאפייה, ראית במאפייה מה קורה? אז מה עליי לקנות? קודם כל תעשה מה שאימא שלך וסבתא עשתה, חובס ולחוח וקובן ופיתות בבית. לבד, טעים, תודה רבה. חם, מעל הכיפק.
אבל אם אתה אוכל מאפייה, יא חביבי ויא חלולו. אתה יודע שבמאפיות יש ג'ריקנים של ביצים, אתה יודע? ג'ריקנים של ביצים. משאירים את זה פתוח. אתה יודע מה נמצא בפנים עם תציץ? עכשיו להשאיר את זה בלינת לילה, אסור לאכול ביצה שהייתה פתוחה, שהייתה גלויה, סכנה. אבל מה לעשות? מה אתה חושב שמשברו ביצה ביצה בשביל לעשות חוגות? ג'ריקנים שלמים של ביצים. מה הכל? לבפנוחו. לך תראה את הרצפה במאפיות, תבין. לך תראה מי עובד שם. תראה אם הוא נוטל ידיים. תראה איך הוא מכסה את הראש מהסערות. תראה את הציפורניים. יאללה, בתיאבון. בורא מיני מזונות. כן, אנחנו כבר נמנעים מהכל, ברוך השם, אנחנו עושים הכל לבד. אני יכול למד אותך לעשות מיונז בדקה, שבחיים שלך לא טעמת כזה ביונס משום חברה. אתה רוצה שאני אלמד אותך? אתה מבטיח שתעשה היום בערב? לא, דקה! דקה! יש לך את ה... אני אגיד לך, יש לך את החומרים. יש לך את המקסר הזה הידני, הקטן הזה, שנכניסים בתוך כוס, שמפעילים אותו ככה, אם יש לך את זה, תשמע מה אתה עושה. אתה לוקח ביצה אחת, בודק כמובן שאין דם, שם אותה בתוך כלי עמוק. כוס שמן. מכניס לי בפנים. לוקח. לוקח כפית של סוכר. כפית סוכר. חצי כפית מלח, כף, חומץ. זהו. זה כל הסיפור. מכניס את הכף הזאת, אם אתה רוצה לעשות זה ככה מתקתק, אם אתה שם ראש אחד של שום, בתוך זה, מעלה ומוריד, יש לך מיונז, חבל לך על הזמן. תודיע לי. לא. מה? מה יש לי? קודם כל צריך לדעת שבשמן, בדרך כלל בשמן, אז אין תולעים בזיתים, אבל אתה צריך לקחת בחשבון שזה גם לא ניס, זה לא נטחן סתם, זה נסחט גם. ואם זה הופך להיות משקה, אז אין בעיה בכלל. זה כמו ביין. יין, אנחנו גם לא שותים. אנחנו עושים לבד. למה? תקשיב למה? בגלל ניקיון. כשמביאים את האשכולות מהשטח, מכניסים את זה כמו שזה, עם זבובים, עם לטועות, עם הכל, וטוחנים את הכל. ואחרי זה זה יוצא מיץ, יין. זה מותר לך תחילה לשתות, בגלל שזה הופך להיות נוזל בסוף. אבל אנחנו לא רוצים, אני לא רוצה בטעם לטועו. אז אנחנו דואגים לשטוף את הענבים לפני, ולנקות אותם טוב, ואחר כך אנחנו עושים לבד. יש לנו יין טהור. אתה יכול לעשות גם יין לבד, תשים ענבים 3 ימים, והם יציסו בתוך מים, ויהיה לך יין. 3 ימים יש לך יין, בלי לקנות. כן. אנחנו זה קהילות פז. אנחנו, יש לנו קהילה גדולה בבני ברק, בכל רחבי הארץ, יש פה כמה גם כן מעפולה, שגם כן, הנה, יש בית כנסת של קהילות פז, אם אתה רוצה להתפלל,
תפילות עם חזן שלא אוכל נבלות וטרפות. כי חזן שאוכל נבלות וטרפות מהכשרויות הרגילות הוא פסול. הוא לא יכול להיות חזן. צריך שבן אדם יהיה כשר. אם הוא לא כשר, הוא לא יכול להיות שליח ציבור. זה בעיה. אז לכן אם אתה רוצה ללמוד את הדינים בהלכות, תקרא סימן נון גימל בשולחן ערוך, ותראה מה דיני שליח ציבור. אנשים מחפפים בקיצור, דתיים על בערך, אתה מבין? אבל להיכנס ללמוד באמת מה צריך, איך עושים, מה עושים, לא מעניין אותם. כשהם יגיעו אחרי 120 שנה, יהיה להם קורס ארוך. לא, אתה לא צריך. אם הוא אוכל, זה בעיה. אם הוא אוכל בשר ועופות, אתה בבעיה. אבל אם אתה לא תאכל, אתה תאכל להיות שליח ציבור. אצלהם, לדוגמה, מקפידים שזה יהיה רק אנשים כשרים. זה לא רק זה, יש לך בעיה גם בתפילין. אם אתה קונה תפילין מסופר, אפילו שהוא ירא שמיים והוא מומחה והכל, אבל הוא אוכל נבלות וטרפות, זה בעיה. וגם מי שעיבד את התפילין, אם הוא אוכל נבלות וטרפות, אז התפילין פסולות. ואם הוא כתב ספר תורה, אז זה פסול. ואדם כזה הוא גם פסול לעדות. והוא לא יכול להיות עד בכתובות. ולא יכול להיות בגיטין. וזה בעיה. אבל אנשים, מה אכפת להם? מה אכפת להם? מה? נכון. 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 בדורו של אליהו, כולם היו ככה, עובדי עבודה זרה. נכון. ורק הוא, לא היה. עד שהוא הוכיח להם, וזה עזר לתקופה מסוימת. מה חשבת? שכל מי שמגדל פאות וזקן ויש לו מגבעת וחליפה, אז הוא כבר מסודר? בכלל לא. בשביל זה יש שולחן ערוך, יש הלכות, יש דקדוק הלכה, צריך לדעת מה, מו. אבל אם אתה רואה אנשים אומרים, לא, זה בסדר, תסמוך, הכל. מה זה תסמוך? מה זה כשאתה קונה יעלום? אומרים לך, תסמוך, תסמוך, אתה סומך? אתה לא סומך, אתה הולך להביא מישהו מהמשפחה שאתה מכיר וסומך עליו, תבדוק אם זה באמת יעלום, טוב, אמיתי, אין שם שבר, סדק, אם הוא לא צהוב, אתה בודק למה זה עולה הרבה כסף. אבל המצוות מה שווה? לא שווה כל כך, מה אכפת לי? מה כתוב? כשר, מה אתה רוצה ממני? כי אתה מחפף במצוות. יש סיפור ידוע מברדיצ'וב רבי. שפעם אחת בא יהודי עם עוף, רץ אליו. כבוד הרב, העוף הזה יש לי שאלה עליו, זה טרף או זה כשר? אז הברדיצ'וב רבי אמר לו, לפני שאני בודק את העוף, חסר לי קצת כסף, אני צריך הלוואה, סכום קטן, אתה מוכן להלוות לי? אמר לו, איך אני אלווה לך, אני לא מכיר אותך, פעם ראשונה אני רואה אותך. אמר לו, פעם ראשונה אתה רואה אותי, אבל את העוף אתה יכול לתת לי, וכסף אתה לא יכול לתת לי. על העוף אתה מאמין מה שאני אגיד. ושאני אחזיר לך את ההלוואה, אתה לא מאמין. זאת אומרת, הכסף שלך יותר חשוב. והמצוות, יאללה, מספיק יש לו כובע. הוא אמר, בסדר, הרב אמר. מי זה הרב? מה אמר? על סמך מה הוא אמר? הבנת? זה הרעיון. כן, תן ליהודי פה. לשאול את הרב שאלה, כבוד הרב אומר שבעצם אסור לאכול בשר, כאילו הרבה בשרים יש להם בעיה בהקשרויות. עכשיו אם בן אדם אוכל בשר, יכול להיות שהוא בעצם אוכל בשר נבלות וטרפות? לא יכול להיות, הוא אוכל. לא, אבל אם יש לו, אם הוא רואה השגחה, יש לו משגיח כשרות צמוד שם, אז מה הבעיה? אין מקום שאין משגיח צמוד. צמוד לתעודה או צמוד לכסף? יש גם תעודה, יש הכל. תעודות יש בהרבה מקומות, תכנס פה בעפולה, כל מקום שיש תעודה במסעדות, חפש את המשגיח. אז לא לסמוך על התעודות? מה זה תעודה? תעודה זה בשביל לקדם את האינטרס של המקום,
שהפריירים שמאמינים בכשרות הזאת ישלמו כסף שיקנו. בסדר, אז רגע, אז למשל אדם אכל בשר. עכשיו, את רוצה להגיד לי שהוא פסול לעדות? כן. פסול? אדם שאוכל נבלות וטרפת פסול לעדות. רגע, אז אם אדם עשה קידושין עם עדים כאלה שאכלו בשר, אז הוא בבעיה. אז מה, את רוצה להגיד לי שאם עכשיו אשתו בגדה בו, אז היא תהיה מותרת? יא אבן עמי, אני אמרתי לך... לא, כי לפי מה שהרב אומר, הקידושים לא תופסים. אדוני, אתה תקשיב למה שאני אומר, ואתה תעשה את הבירורים שלך בבית דין. אני אומר לך, אם אדם אוכל נבלות או טרפות, הוא פסול לעדות. זה כתוב בסימן למד ג'. רגע, תקשיב. אם זה כתוב, כל ההשלכות בהתאם. שלום, זה לא בעיה. בסדר, לא, אבל אני שואל את הרב, אם זה מה שהרב אומר. אדוני, בית דין תלך. אני אמרתי לך רק את הידיעה. עכשיו, יכול להיות שיגידו לך, לא, אל תאמין, מה פתאום, מה פתאום, זה בטח בסדר. אני אומר לך מעובדות ומעדויות ומידיעות שאני בעצמי יודע אותן. לא משמועות ולא מסיפורים. אדם שיגיד לך, תשמע, אפשר לסמוך, והוא לא היה שם, והוא לא בדק, והוא לא נוכח, והוא לא מבין את העבודה לאשורה, והוא לא יודע את הסיפורים האמיתיים מתוך ובפנים, אדם כזה פשוט מאוד אומר לך, תחתה. אבל בכל הישיבות, אתה לא יכול להגיד שכל הישיבות... אני אומר שכל הישיבות, כן. אני אומר, כן. אתה אומר לי שאני לא יכול? אני אומר. ואתה יודע מה אומרים לי בישיבות? ואתה יודע מה אומרים לי בישיבות? לא, אבל אני רוצה... ומה אתה יודע מה אומרים לי בישיבות? מה אומרים? אני אגיד לך מה אומרים לי. כבר דיברתי עם כמה מהישיבות, מאלה שהם ראשי ישיבות. והם אומרים שהם לא יכולים, מה הם יעשו? לא יהיה מה לתת לילדים לאכול. לא יהיה, כי בשחיטה פרטית, בשביל לעשות את זה ולהוציא את מה שצריך, אנחנו שחטנו באחרונה 6,000 עופות, נשאר לנו מזה 3,000. איפה הלכו חצי? נפסלו. אז לפי זה, אם 50% נופל לי, כל יום ששוחטים 1.5 מיליון עופות, צריך ליפול 50%, 750,000. איפה נופל? מה שאצלי נופל, שנקרא אצלי טרף, אתה יודע לאן שולחים את זה? לקשר. אז במודע בוחרים טרפות, במודע, במודע. כי אני שוחט אצל אנשים שהעופות שלהם. מה שאני לוקח, אני לוקח ומשלם, משלם יותר. ומה שלא, אתה חושב שהם זורקים? מוכרים את זה כשר. אבל יש משגיח על, על השחיטה. נכון, הוא מקבל כסף. מקבל כסף, נו. זה הכל, הוא מקבל כסף. לא, אבל המשגיח הוא... מה הוא? מה, הוא, לא, הוא, לא, הוא, מה, הוא עציץ? מה, הוא לא עושה כלום? הוא יותר גרוע מעציץ. על עציץ אין אשמה, והוא יש עליו אשמה. אני אומר לך... אבל אני רוצה לדעת מה ההשלכות של, ה... של אחד שאוכל נבלות לא, וטריפות. אתה צריך... מה? לא, אני רוצה לשמוע מהרב. לא, ממני... אז לפי מה שהרב אומר... הבנתי מה שאתה אז אומר. מה, אז אני רוצה לדעת אם זה... אם הרב מסכים עם זה... אתה תלך לבית דין ותשאל שאלה, מה הדין של מי שהתקדש עם עדים פסולים? למה, הרב, למה כבוד הרב לא יגיד לי את זה? אני לא פוסק, לא בית דין, לא כלום. אני אומר ידיעות. הידיעה היא... שמי שאוכל נבלות וטרפות פסול לעדות. עד כאן. עכשיו כל ההשלכות תמשיך הלאה. עכשיו אני רוצה רק שתדע דבר אחד ותעשה את הבדיקה. יש פה מסעדות אני מאמין בהשגחה. תיכנס, תשאל איפה המשגיח. מה אכפת לאיפה הוא? יש תעודה. אם יש תעודה... תגיד, אתה תמים בחיית דין. מה? מה זה? יש תעודה. מה זה מכפת לי? אתה יודע מה זה משגיח? מה הוא צריך להיות 24 שעות? אתה יודע מה זה משגיח? משגיח אם אתה... לא, זה הלוואי שעה. הלו. מה? אתה יודע מה זה משגיח? מה זה? אחד שם את הילד שלו עם משגיח. שמרטף או שמרטפית. אז היא הייתה שעה והלכה, השאיר אותו. זה נקרא שהוא השאיר משגיח?
אני מתכוון... אני שואל אותך עכשיו, שמת שמרטפית בבית. היא הלכה. אחרי שעה היא הלכה, אמרה הייתי שעה, והשארתי תעודה שהייתי פה. מה עם הילדים? יקפצו מהגינה, לגינה, מהמרפסת. איזה השגחה זה? השגחה זה לא שהתעודה משגיחה. שם משגיח, משגיח, מה זה משגיח? משגיח. אבל אם הוא לא נמצא, איזה השגחה? נייר משגיח? אני אשים את התמונה שלך, זה משגיח? אבל יש תעודה, מה זה? מה, מה זה סתם? לא מבין אותך, מה? יפה מאוד, תודה. תן לבחור שם. תן לבחור שם. כן. בעלי החנויות מתלוננים שהמשגיחים עושקים אותם, והרבנות עושקת אותם, והכשרויות עושקים אותם, כי הם לוקחים כסף פרש, אין אף אחד. יש כאלה באים רק פעם בחודש, יש כאלה באים רק לקבל את המשכורת, או באים לאכול על חשבון המסעדה, והולכים. זה הכל. והם יכולים להכניס לשם איזה בשר שהם רוצים משחיטה שחורה, שעולה להם 30% ממה שעולה להם בשר אחר, וכולי, ואף אחד לא יודע את מי זה מעניין. כן. שלום כבוד הרב. שלום. יש הקלטות דרך אגב, שאחד רוצה להתקבל למשגיח, אז אומרים לו, אין בעיה, אתה לומד את הקורס, מקבל תעודה, אחר כך יש לך שש חנויות, אתה עושה כל יום איזה שעה, שעתיים, וזהו, גמרת את הסיפור, יש לך אחלה משכורות מכל מקום, וזהו. ככה אומרים לו בטלפון, אתה רוצה להיות משגיח? זה הכל חרטה, אומרים לו. בוא תעבור את הקורס, תשלם לנו על הקורס, קבל את התעודה, אחרי זה תמצא לך שש עבודות כאלה, ויאללה. כן. שאלה קטנה. אתה הרי דורש 40 שנה. 35 שנה, 40 שנה. 40, בלי עין הרע. אבל בוא נגיד לפני 10 שנים, היית ממלא חלים חנוקיה. נכון. למה לא דרשת אז על העופות, על הבשר? היית יכול יותר להשפיע. אגיד לך. קודם כל, ממתי שנודע לי דבר, אני אומר, על המקום, לא מחכה. כשנודע לי שבזמנו הרב מחפוד היה מאכיל נבלות וטרפות לפני כ-20 שנה, יצאתי ודיברתי על זה, מה שנודע לי, כי בדקתי את זה בעצמי, ונכנסתי לכל הדברים, וראיינתי את האנשים שלו, ועוד מעט יוצא ספר, מישהו כותב ספר, כבר יש 2,500 עמודים. אחרי זה, לא הייתי בתחום הזה בכלל. באותו זמן זה הרב שלי ציווה אותי לבדוק את הנושא, בגלל שאני הייתי אומר שלאכול את הכשרות שלו, והתברר שהוא לא עושה כך כמו שצריך. אז הייתי מוכרח בשביל לבדוק אם אני ממשיך להאכיל אנשים, מה שאסור או שלא. וכשהתברר לי, הודעתי לרבים. היה על זה בית דין, היה על זה פרסומים. זה מופיע, אם תרצה, תמצא את זה. מכל מקום, בתקופה, לפני 3 שנים בערך, כשהתברר לי עוד פעם שיש בעיה עם סכינים, יותר בעיה, לא רק נבלות וטרפות וזה, אלא שבסכינים לא מקפידים, ועם סכינים שיש בהם פגימות, ממשיכים לשחוט ולא עוצרים את הליין. אני נדמתי, הלכתי לבדוק, נכנסתי למשחטות, לקחתי איתי אנשים שהם בודקי סכינים מצוינים, הראו לי, הסבירו לי, הבאתי למשרד אצלי את הבן אדם שמשחיז את הסכינים הכי מפורסם שיש בארץ, והסביר לי על כל סכין, לפי החוזק שלה, לפי הדקות שלה, לפי הכל, והתברר שזה מחלה וחולה רעה שכולם מזייפים בדבר. ואז פתאום מתברר שיש שמות חדשים, הרגש, הרגש קל, והתחילו לקרוא לזה שמות, לא לקרוא לזה פגימה או חגירה או כל מיני דבר. התחילו לקרוא לזה שמות מתחלפים, שזה אומר בעצם שיש את הבעיות. ומעבירים. למה? כי אם לא תצטרך לזרוק אלפים, אלפים, אלפים כל יום. מי יישא בהפסדים? מי ייתן לך שתיתן כשרות כזאת עם היבואן או הסוחר או בעל הבית מטבחיים יפסיד את הכסף כל יום? אני אסביר לך רק פשוט איך זה נראה. זה נראה כאילו מהצד, שאנשים רואים את זה, שאני גם פעמים אומר, תשכיבו לרב אמנון יצחק, אפילו שאני אוכל. כן. אני עובד גם במקום שמוציא אולי 4 לולים ביום של תרנגולות.
אני אומר סתם דוגמה, אני גם היה תקופה לא רציתי לאכול, גם שבוע, שבועיים, מה שהחזקתי מעמד, אבל זה נראה כאילו מהצד, רק בגלל כל הריבים שהיה עם כל שס וכל הקשורות של התרה וזה, ככה זה נראה מהצד, בציבור, אז באת, נכנסת בהם, יענו לגמור אותם. מתוק, אני מדבר על האשכנזים, על בדץ העדה החרדית, על רובין, על לנדה, על מחפוד, על עטרה, על בית יוסף, על כל מי שקיים, כולם זה אותו דבר. כולם אותו דבר. מה זה קשור לשעס? מה אכפת לי משעס בכלל? לא, כאילו... שיוכלו עד רבה! שיוכלו עטרה כל היום! שהם כאילו קשורים לכל האוכל. שיהיו מטומטמים, אין בעיה, אין לי בעיה עם זה. מי שאוכל מטמטם. מה זה בעיה שלי? אני חובתי להודיע בגלל שאני יודע. אם לא הייתי יודע, לא מודיע. מה שאני לא יודע... או, גם בתורה כתוב, מה נאכל בשנה השביעית, מה נאכל. אז השם נותן עצות. אם אתה תרצה, אם תרצה, אתה לא חייב, אפשר להיות טבעוני, ואפשר לקחת טופו. אתה יודע מה זה טופו? סויה. טעים מאוד, זול מאוד. אותו דבר, זול מאוד, בריא מאוד, קל מאוד, מצוי מאוד, אין שום בעיה. לא תרצה, אם תרצה, תיכנס לקהילות פז, תיקח משם מתי שיש עופות. כרגע יש עופות, תוכל לקחת. בשר, כבר אין לנו חצי שנה. לא מצליחים. לא מצליחים. משלמים, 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 חוזרים אפס. עוד יותר גרוע. שם היבואנים, זה קצב מסחרר. הכי מקלים זה 60 ראש בשעה, ויש כאלה שוחטים 120 ראש בשעה. אתה יודע מה זה בשעה? אתה יודע כמה זה? כל חצי דקה ראש. או כל דקה ראש. אתם בכלל מבינים מה מדברים. עכשיו צריך לבדוק אותם גם. צריך לפתוח. יש הרבה נקודות חלשות בזה. יש בודק פנים, בודק חוץ. וזה נעשה במהירות ובחיפזון, כי צריך להספיק, והליין עובר, וצריך לפתוח, וצריך לנקר. ודברים קשים באיומים, קשים באיומים. הפלא יועץ אמר, בזמנו, שעד ביאת משיח לא יימצא בקר אחד כשר. אז את אומרת, זה לא פשוט. וגם בן אדם עם טיפה שכל, מפעיל את השכל, אז הוא רואה, אתה יש לך את הסרטון של העופות ששוחטים 30 עופות בדקה? 30 עופות בדקה. כל שתי שניות, טוז, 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 טוז. אתם בכלל מבינים מה זה להחזיק עוף 2 קילו כל פעם, להחזיק אותו ביד ולשחוט. עוד פעם 2 קילו, עוד פעם. תנסו פעם לקחת משקולת, 2 קילו כל פעם לעשות ככה וככה עם תנועה. נראה כמה זמן תחזיקו. שוחטים נגיד 20 דקות רצוף, אתם חושבים שהרגישות של היד השוחטת נשארת אותו דבר? בן אדם שבא טרי מההתחלה והוא לא עייף עושה, ואחרי 20 דקות, אחרי 40 דקות, אתם חושבים שהבן אדם יכול לכוון בדיוק אותו דבר? תחלמו חלומות! כן. תפעיל את הרעש גם שירו, תראו זה מהירו. עכשיו, אם הוא נוגע במפרקת, זה פוגם את הסכין. למה? הסכין פוגמת בעצם, היא נפגמת. ואם היא נפגמת, כל מה שהוא ממשיך לא מועיל. כל מה שהיה מהסכין שנפגמה מההתחלה, הכל טרף. מי יזרוק את זה? מי יזרוק אלפים? מי יזרוק? חלומות. זה כלום, יש סרטים מלא, יש 3 דיסקים שהוצאתי, אתם יכולים לראות שם סרטונים, עדויות, לשמוע, משגיחים מספרים, שוחטים מספרים, מה הולך בשטח הזה? זה לא אני, כבר אתם בלוויזיה עשתה על זה תחקירים, כבר הראתה יותר, נכנסה לבפנים, צילמה מצלמה נסתרת, מערבבים עופות עם עופות, בקר עם בקר, מכל מיני כשזה נופל לרצפה, מערבבים, הכל, הכל, רק למכור, זה הכל. כן, שאלה נוספת ואחרונה, תן לילד הנחמד.
שלום הרב. שלום. לפי מה שהרב אומר, ליהודים, כל מי שיושב פה אולי חוץ מפחות ממניין, אין בכלל זכויות, כי הרי אני קם בבוקר, אני מניח תפילין, אז זה לא נחשב ההנחת תפילין, כי הם פסולות, למרות ששלי כן כזה. אבל, ואז אתה מתפלל, והחזן הוא לא כשר, נכון? ברוב המקומות ככה. בוא אני אסביר. ואז אתה אוכל ומברך על אוכל שהוא בכלל טרף, אז איפה הזכויות? איך עם ישראל בכלל ממשיך להתקיים ככה? יפה, שאלה יפהפייה, אני אענה לך. עד לפני 3 שנים שאני חשפתי את הדברים, הייתה חזקה. יש דין של חזקה, שכל זמן שיש חזקה, חזקה של כשרות, שהכשרות היא בסדר, ולא התברר אחרת, אז החזקה מועילה. אבל מרגע שהתברר, אז כבר החזקה היא לא חזקה, כי כבר יודעים הפוך ממנה. אז לכן היא נפסקת. לכן, כל מי שהיה לו תפילין מלפני כן, ולא ידעו שיש עניין של אכילת נבלות וטרפות, אז התפילין האלה הם בחזקת כשרות. ולכן, מי שיש לו מלפני כן, אין לו בעיה. מי שרוצה תפילין חדש, חייב למצוא מי שעושה את זה על פי הדין בהלכה, כשכל מי שמטפלים בעיבוד התפילין, אז הוא צריך להיות כשר שלא אוכל נבלות וטרפות. אנחנו כרגע במסע ומתן עם מפעל שביקשנו מכל הפועלים בבעל הבית להפסיק. הם אמרו תוך 2 חודשים הם יעברו למה שאנחנו מבקשים, ואנחנו מכניסים גם אדם משלנו לתוך המפעל הזה שיקפיד על הדברים וכו'. אז יכול להיות שמבעוד 2 חודשים יהיה גם זה. אנחנו קנינו סטוק של תפילין ישנות שמצאנו אצל אנשים שהיה להם מזמן שלא נמכרו לפני 3 שנים האלה, ואיתם בינתיים אנחנו מספקים לאלה שצריכים. אז לכן צריך להבין שזאת בעיה חמורה. עכשיו, כל זה מתחיל מאז שהודענו. עכשיו, אם אדם יודע וממשיך, ודאי שמצבו גרוע, לא יעזור לו. עכשיו תחשוב שלא אני אמרתי. לא אני אמרתי. הוא קרא בתורה, ונתמתם בם, אל תקרא ונתמתם בם, ונתמתם בם. לומד מה הכוונה? שמי שאוכל נבלות וטרפות, הוא מטומטם. יש עוד מאמר חכמים שאומר, עבירה מטמטמת ליבו של אדם. כתוב. לא אני כתבתי, כתוב. אתה קראת, לא אני. כמה אנשים עוברים עבירות? כמעט כל אחד. לשון הרע, הסתכלות אסורה, שמיעת לשון הרע, דיבור אסור, וכולי, נכון? זה מטמטם את האדם או לא מטמטם? כתוב שזה מטמטם את האדם. אז מה, כולם מטומטמים? כן. מי קבע? אני? לא, תקרא אתה. רק מה? אני בא ומודיע בשביל שאנשים ינצלו למי שרוצה. אבל כבר אמר רבנו בחיה, יש אנשים ורוב האנשים שבטנם אלוהיהם, שהאלוהים שלהם מגיע עד לבטן. כשזה מגיע לבטן, הבטן זה האלוהים, היא קובעת. הבטן מקרקרת, אז יש תעודה. זהו. הבנת? תודה רבה. תהיה בריא. אני מודה לכם. מי שרוצה ציציות, כיסוי ראש וספרים, אני מחלק בחינם. מי שרוצה להגיד קדיש, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, נפי כוח, ירבו לו עם תורה ומסור שלו. מה הכתובת אצלך בבית כנסת? איפה הוא? איך? רחוב קצנלסון 2, בית כנסת קהילות פז. אדני פז. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה וידיר. התגדל והתקדש שמי רבה, בעלמא דיברה כראותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי,
וחי חון וביום חון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן יהא שמר הבא מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעלה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי און ועל כל תלמידי תלמידי און דעסקין באורייתא קדישתא די באתרא די ודי וכל אתר ואתר יהא לנה ולון ולחון חינה וחסדה ורחמה מנקודה מראה שמעיה והרב אמרו אמן. יהא שלמה רבה משמעיה חיים וסבה וישועה ונחמה שזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. ואז כנמר וקל כנשר ורץ קצבית וגיבור קרי עשות רצון אביך שבשמיים הוא היה אומר אז פנים לגהנום ובושת פנים לגן עדן יהי רצון מלפניך השם מלוקנו ולוקי אבותינו שתבנה בית המקדש במהרה בימינו יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו